אנחנו את רוב העובדות מכירים. הבעיה היא שרק אנחנו מכירים אותה. כל האחרים קל להם מאוד להיסחף אחרי אמירות מרושעות של צד אחר. אני מזהה שאנחנו נמצאים כרגע לפני הזדמנות שהיא אולי הזדמנות בלתי רגילה, אולי. ואני רוצה לומר בכל הזהירות המדרשת איך אני מזהה את המצב. השופטת בן פורת קבע ב-92 שאריק שרון הוא האשם הבלעדי בכישלון קליטת העלייה, כי הוא לא הצליח לבנות בתים למיליון עולים בתוך שנתיים. בתור מבקרת המדינה, לא בתור מבקרת המדינה. והאמירה הזאת הובילה את החלטה 533. משם היא באה. כי הוא אומר, אוקיי, אם אני צריך לפתור, אז אני אפתור. באיזו דרכים? הדרכים של אריק. והוא הגיע למסקנה, if you can't beat them by them. הוא ידע שבחקלאים לא לוקחים את הקרקע ככה בחיני חינם. הוא אומר, אם הג'וב שלי לפתור את הבעיה, אז הנה, זאת הנוסחה, תנו 40% לחקלאים, יהיה קרקע כמה שרוצים, נוכל לקלוט את העלייה בלי שום בעיה. ובאמת, זה התחיל סוג של פתרון. עד שקפץ הצד השני ואמר, רגע, זה מחיר מופקע, כמו עם הגז עכשיו. אפשר קצת פחות, וזה התחיל להתגלדל, התחילו זה 666, ואחרי זה פוגל, ואחרי זה מילגרום, ולאט נהיה פחות, לא כי הרעיון לא היה נכון, אלא כי הצורך של המדינה בקרקע הלך ופחת. ובכן, אחרי 20 שנה, 23 שנים של דיאטה, פתאום המדינה הגיעה לאותו מקום שהייתה אז, והאדם שהיא מינתה ונתנה לו את כל הכלים להתמודד עם אותו משבר שבו האשימו את אריק שרון, הוא רוצה מחדש את הכלי הזה. ואני אומר לכם את זה לא כאיזה רעיון הזוי, זה שיח. זה לא שיח פורמלי, זה לא שיח רשמי, לא הגיע עדיין פנייה מאף פקיד מנהל ומאף סגן יועץ משפטי לממשלה שאמרה שזה הדיל שהם רוצים לעשות, אבל הגיע כל כך הרבה מסרים תת-קרקעיים בתחום הזה, שבעניין הזה אין עשן בלי אש. עכשיו הם נורא היו רוצים לעשות איתנו רפורמה אגררית מוסכמת, שבה באיזושהי נוסחה, חלקם כבר כתובות, חלקם אפילו הוגשו כהצעות חוק, אנחנו נוותר על חלק מהקרקעות החקלאיות לטובת פתרון הרעב לקרקע ופתרון בעיית הדיור, ובתמורה ישחררו לנו חלק מהזכויות הטבעיות שלנו שבינתיים לקחו לנו אותם. בנוסחה העקרונית הזאת יש שתי בעיות עקרוניות. יש בעיה אחת שאני עד הרגע הזה לא גיבשתי לגביה את עמדתי, וישנה עוד בעיה אחת שהיא בעיה עקרונית ממש. נתחיל מהשאלה הטכנית, הטקטית. תגידו, אני שואל את עצמי כבר 5 שבועות, ביבי ייתן לכחלון להצליח? זאת שאלה לא כל כך פשוטה למי שזוכר שלפני 10 חודשים היה בישראל מלך שקראו לו יאיר לפיד. רק 10 חודשים עברו מאז. אז השאלה הזאת היא לא שאלה תמימה, והיא גם שאלה מאוד חשובה, עוד רגע תבינו למה. כי אם ביבי לא ייתן לכחלון להצליח, אז מה שייצא מהמשא ומתן שהתחלתי לתאר לכם, זה התוצאה של המשא ומתן הפלסטיני או האיראני. כל הוויתורים שלנו יהיו על השולחן, וכשיגיע השר הבא שיתנו לו את המשימה, זה יהיה קו ההתחלה. אסור לנו להיות שם. לא טקטית, לא אסטרטגית, אסור לנו להיות שם. במקום שבו מי אנחנו כבר סיכמנו, עכשיו רק מנהלים משא ומתן על המחיר. זה ברמה הטקטית. ויש כאן שאלה מהותית ממש. מי בכלל מוסמך לוותר? מה, אני יכול במשא ומתן לוותר בשמכם על ה-20% מהמשבצת של אנשל? אין דבר כזה. חבר'ה, אני הובלתי את קבוצת ה-14. אני כתבתי למזכיר התנועה בלבלה על הלוח, אז מכרתי לו בית שלא היה שלי, כי לא רציתי שישם מפה ביחס שלילי. מזכירות התנועה לא מוסמכת לוותר, היא לא תוותר, היא לא באמת בר שיח. אומר הצד השני, בוא, אם אתה לא מייצג אף אחד, אז למה שאני מדבר איתך? שאלה שאלתית. זה לא...
כל מבחן כזה הוא מעורר מחשבה. ובכן, היום, בפגישה שממנה באנו עכשיו, התחילה להצטייר בעיניי נוסחת הפתרון לדילמה שהצגתי לכם אותה עכשיו. אני לא בטוח אם ירדתם בסוף דעתי. יש כאן נקודת פיתול בהיסטוריה. היא מבוטאת באופן מאוד ברור ומאוד נואש, כמעט משתוקק, מאוד רוצה, על ידי האנשים שהתמנו, קיבלו מנדט לפתור את בעיית זמינות הדיור במדינת ישראל. אני מדבר על יוקר, בואו, יש כאן הרבה מרכיבים בשאלה. אבל באופן עקרוני אין שום ספק, אנחנו מקבלים סוג חדש של פניות שלא היו כאן ב-20 השנים האחרונות. בעצם מאז 92 סוג כזה של פניות לא היו. אני כשלעצמי בכלל לא בטוח שחסרות בישראל קרקעות לבנייה. אבל מה שאני חושב בכלל לא מעניין. מה שמעניין זה מה חושב מי שקיבל את המנדט ואת כל הכלים, בפעם הראשונה בהיסטוריה, את כל הכלים גם להתמודד. הוא אומר שהוא חושב שזאת הבעיה והוא רוצה לעשות איתנו משא ומתן על איך יוצאים ממצב של ווין ווין. אז משא ומתן כזה הוא משא ומתן מוגבל בהגדרה. אני, בגלל תפיסת העולם העקרונית שלי וכל הפוזיציות שבהם הייתי לאורך השנים, לא הסמכתי אף אחד לוותר על הרכוש שלי, ואני לא לוקח לעצמי את הסמכות לוותר על הרכוש שלכם. זה לא יהיה. אז מה בכל אופן יכול להיות כדי לקדם... זו עמדה של כל התנועות? מה אכפת לי התנועות האחרות? אני אחראי עכשיו רק על התנועה הקיבוצית וגם על זה בקושי. אני לא חושב, עזוב, זה לא כל כך משנה מה אומר מזכיר התנועה. הוא יכול או לא יכול לקחת לך נכס. הוא לא יכול. יוריד את זה לא רשום על שמו, זה רשום על שמך. אז כל היתר לא כל כך חשוב. אז איך בכל זאת מיישבים את הסתירה, מנצלים את ההזדמנות, נענים לה ולא משלמים במטבע שהיא לא שלך? אני חושב שהפתרון הנכון, ולשם אנחנו ננסה לפעול, א', אנחנו בוודאי לא נשים את הקלפים על השולחן ביום הראשון. אמנם היה מי שכבר כתב הצעת חוק בעניין הזה, אבל הצעת החוק שלו מחייבת אותו, היא לא מחייבת אותנו. כי אי אפשר לקבוע בחוק, לא חשוב באיזה חבר כנסת מכובד ישים את ההצעה, שהרכוש שלך נהיה שלו. זה לא עובד ככה. אפילו את הרכוש הפלסטינים אי אפשר לעשות אותו מה שרוצים, כמו שהודגם היום בתל. זה מה שקורה בפועל. לא נכון. לא נכון, הרעיון הוא... אגב, אני אגיד לכם אולי אחרי זה משהו פיקנטי על החוק הזה, אבל הרעיון האמיתי הוא שיש כאן בעיניי דיאלוג של איומים. יש מעט מאוד מעשים והרבה מאוד איומים, וצריך להתייחס לזה בשקלול הנכון. אבל לא, אני רוצה להגיד לכם איך בעיניי נכון להתחיל לטפל בהזדמנות הזאת. כי הזדמנות, אני אומר לכם, הזדמנות חד משמעית. מצד אחד אסור לוותר מראש על כלום, כדי לא למצוא את עצמנו בפוזיציה של משא ומתן מול הפלסטינים או איראנים, שכל הוויתור של היום יתחיל להיות יהיה קו בהתחלה של המשא ומתן הבא. מצד שני, איך בכל זאת אפשר למנף על ההזדמנות הזאת? נדמה לי שהפתרון, ואליו יהיה נכון לנסות לכתוב, יהיה לייצר מכניזם מוסכם בין המנגנון של הכחלונים נקרא להם, כי אני לא יודע את השמות הרשמיים, אבל הם כולם עובדים של משה כחלון, לבינינו, על איך במקרה שיש הסכמה מטפלים בטרייד אוף הזה, שבין אנחנו נעזור לכם להתמודד עם המחסור בקרקע ואתם תסלקו לנו את כל עדר העיזים שהכנסתם לנו ב-20 שנים האחרונות הביתה. אף אחד לא יוכל להכריח אף אחד להיכנס למכניזם הזה. אבל אם נבנה אותו באופן מספיק מושכל, יהיו מספיק שיבחרו להיכנס אליו. בבחירה חופשית שלהם, לא בבחירה שלי. כי אם הצד השני מאוד ירצה, ככה זה במשא ומתן. כשאתה מאוד רוצה, אתה צריך לשלם. וכרגיל במקומותינו, יהיה כאן בטח
אם כל הדבר הזה יבשיל, ובינתיים כולו על העץ. אבל אם הדבר הזה יבשיל, אז יהיה כאן כרגיל דינמיקה של ראשון זוכה שני בוחר. יהיו כאלה שירוצו ויקחו את ההזדמנות ואולי גם ימנפו עליה, וכאלה שיתלבטו ויתלבטו ויתלבטו, ואז חלון ההזדמנויות ייסגר, כי הרעב לקרקע א' בעיניי הוא לא מאוד מאוד אמיתי. וב' גם אם הוא אמיתי הוא מוגבל, הוא לא אינסופי. לא כל ההתיישבות העובדת תדע לתת 10% מקרקעותיה והמדינה תצטרך אותה. אין לה מה לעשות עם זה. ולכן אנחנו, אם נצליח להתקדם מולם, וזה הכל העתיד לבוא, כי יכול להיות שכלום לא יקרה, לשם אני חושב שנכון יהיה להוביל את הדיאלוג. למקום שבו אנחנו נסכים על הדרך שבה מתנהל דיאלוג מסחרי כזה. על מה אנחנו משחררים לעומת מה אנחנו מקבלים. נדמה לי שעל מה אנחנו מקבלים צריך לנהל איזשהו משא ומתן מרוכז. אבל כל אחד מהקיבוצים וכל אחד מהמושבים, ואולי אפילו כל אחד מהמושבניקים, יצטרך להחליט אם הוא לוקח את זה או לא. ואיש איש על פי שיקוליו. אני בכלל, זו תפיסת העולם שלי, ב-2015, בחוקי האזרחות הקיימים היום בישראל, בחוקה ששלושת רבעי ממנה כבר כתוב, נגמרו הימים שיושב מישהו בקורסה בלאונרדו 13 בקומה 7 ומחליט בשביל מישהו אחר. זה איננו, זה לא יהיה יותר. גם מי שלא הבין שהעולם הזה כבר לא קיים, גילה שהוא לא קיים. אני אף פעם לא חשבתי שהוא קיים, אז אני לא מתכוון מראש לנהל משאים ומתנים מנקודת מוצא כזאת. צריך, כן, מצד אחד, להשתמש ביכולת שלך להיות מייצג הרבים, ומצד שני לא לאכוף עליהם את עמדתך. אמר לי בעבר הרחוק, שרגא בירן, בשנים שהוא נחשב לאביר הקרקעות הקיבוציות, האישה מתחילת שנות ה-90, כשהוא כתב את 533. הוא אמר לי, כל האנשים שזכו לעמדת מנהיגות בתנועה הקיבוצית, קיבלו את העמדה הזאת תוך ויתור על זכויותיהם של אחרים. תחשבו רגע על המשפט המאוד מאוד דרמטי הזה, ותנסו לסתור אותו. אני לא הצלחתי לסתור אותו, אבל דבר אחד אני קובע, אני לא מתכוון לוותר על זכויות של אף אחד. אם מישהו יחליט לוותר על הזכויות שלו, זאת תהיה בחירה שלו. אם לקחת את הדיל או לא